תאמין לי, יש פורמטים שאפשר לעשות רק באמריקה. היום היה לי רעיון מדהים לשעשועון. שעשועון טריוויה, אבל בלי שאלות. מבריק. אפרת, תשיגי לי את חנה לסלו. ועכשיו אני רוצה להזמין את גיורא העץ המזהיר שיספר לילדים על אמריקה. אני שונא את העץ הזה. שלום גיורא. שלום. ילדים, זהו גיורא העץ המזהיר. בואו נמחא לו כף. הילדים כרגע עצובים. גיורא לא עובר מסך, הוא מפחיד אותם. שוקי, גיורא הוא עץ מאוד חשוב לנו. כן. כי הוא שהה באמריקה פעם, ולכן הוא יכול לספר לנו דברים מאוד מעניינים על הארץ הזאת. ובכן, כן. אמריקה עשויה להצטייר לתייר המזדמן כדיסנילנד אחד גדול, אבל לא כך. נדהמתי לגלות שאמריקה היא הארץ השנייה הכי מסוכנת ביותר בעולם. הוא סתם פחדן, אמריקה היא ארץ מגניבה. אני רציונלי. אתה לא. תנו לי לסיים להגיד את דבריי. טוב. ידעת, טופי, כן. שאמריקה מלאה בכושים? הכושים ומיעוטים אחרים מקנאים בשכבה העליונה והמשכילה, ולכן הם פונים לאלימות. אני יודעת שהכושים הם אתלטים מצטיינים. זאת משום שיש להם שריר אחד נוסף. זה לא שריר, זה עצם. זה אכן עצם. נכון. אם תרשו לי להמשיך, אמריקה היא גם גן עדן לקייסים. לכן מומלץ לתייר שמזדמן לאמריקה לשמור את הכסף והדרכון שלו בחגורת בטן. תודה גיורא, זה היה טיפ מאוד מאוד טוב. בבקשה. חגורת בטן זה לנקבות, גיורא. לא מדויק. די שוקי. לנקבות. אתה בעצמך נקבה. אני ראיתי אותך עם הרובוט. אתה לא ראית כלום. ראיתי גם ראיתי. לא נכון. תתבייש לך, אני איש קבע. אתה רואה? סליחה, מעט נסחפתי. אני סולחת לך. ואגב, טופי, נורא יפה לך זנב סוס. אבל אין לי זנב סוס. את יפה גם בלעדיו. הוא תמיד מנסה להשכיב אותה. זה שקר! אתה יודע שזה נכון. אני עץ שראה העולם, ועכשיו אני רוצה לחלוק איתה את המיטה, את המידע שצברתי. הוא אמר את זה, הוא רוצה להשכיב אותה. לא, שגיתי בלשוני. אני שמעתי אותך. אין צורך להסמיק גיורא. טעויות כאלה הן הדרך של התת מודע שלנו לבטא את הרצונות ששוכנים אצלנו בלב. אז תיזהרו שם בחוץ. אתה תיזהר שאני לא אקרקף אותך, יא שטינקר. תקרקף אותי? אתה כן. אתה תקרקף אותי? בוא עכשיו. אני אפריד לך את הישבן. ואני אחרבן לך על הראש. מה, אתה תחרבן? אני מבקשת סליחה על ההתנהגות הלא אמריקאית הזאת. מיד נמשיך בשידור. די! אני מצטער גיורא שדיברתי לא יפה. תמצוץ זה לי. מאוד שוקי. גיורא!